שלום, אני שיר לוי, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, והיום אני הולכת לבדוק את כרטיס הויגן אקטיב החדש שלי. ויגן אקטיב הוא מועדון חברים למען בעלי החיים, תרומה חודשית קטנה שהולכת כדי לשנות מציאות, ואנחנו החברים זוכים להנחות ביותר מ-110 בתי עסק ברחבי הארץ. אז יאללה, מוזמנים להצטרף, בואו נלך. אז התחנה הראשונה שלנו להיום היא מסעדת משק ברזילאי, מסעדה טבעונית, אורגנית, מהממת, שיש להם את ארוחות הבוקר הטבעוניות בין הכי טעימות שיצא לי לטעום, וכרטיס ויגן אקטיב מקנה לנו 20% הנחה במקום. פתה שווית שחורה, אחד הדברים הסופניים. אז הגענו למסעדת אנסטסיה, אחת המסעדות החביבות עליי, ויש פה את השקשוקה הטבעונית ואת פלטת הגבינות הטבעוניות הכי טובה בעיר, לפחות בעיניי, ושתיהן כלולות במבצע של ה-10% הנחה למחזיקי כרטיס ויגן אקטיב, ושמעתי שמועה שגם המזווה בפנים כולו כלול במבצע. אז הגענו למסעדת ענת, מסעדה אתיופית 100% טבעונית בדרום העיר, ויש להם מבצע מיוחד למחזיקי כרטיס ויגן אקטיב, ארוחה זוגית מלאה במחיר של ארוחת יחיד. זה כולל שתייה חמה, שתייה קרה, מגש אינג'ירה עם המון תבשילים מכל הלב. הגענו לתחנה האחרונה שלנו להיום, מסעדת ריינבו, מסעדת המבורגרים פשוט מדהימה, 100% טבעונית שגם כלולה במבצע של ויגן אקטיב. כל מנה שתזמינו פה תקבלו 10% הנחה. זה נראה כמו הדבר האמיתי, אבל זה הרבה יותר מוסרי והרבה יותר טעים. זה היה יום מאוד מאוד טעים וגם מאוד מאוד ממלא. אני באופן אישי לא יכולה לאכול יותר, אבל אני יודעת שכרטיס של ויגן אקטיב מקנה לי הנחות בעוד אינספור סניפים ורשתות בכל רחבי הארץ. שצריך לעשות זה להגיש את הכרטיס. אז אני מקווה שאתם חלק מויגן אקטיב ושאתם גם תקבלו ליהנות מההטבות המדהימות האלו. אני בהחלט נהניתי ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!